כולנו רוצים שהילדים שלנו ייהנו מתזונה מאוזנת, תסכימו לטעום דברים חדשים ואפילו ייקחו חלק בהכנת הארוחות המשפחתיות. אבל לא תמיד זה מצליח, ובדיוק בשביל זה אנחנו כאן. סדרת מבשלים ילדים בפרויקט מתכון לחיים טובים, המשותף לידיעות אחרונות, ויינט ואוסם נסטלה, מעניקה לכם כלים שיעזרו לכם להקנות לילדים שלכם הרגלים בריאים. אני רון יוחננוב, ובכל פרק אארח באולפן אנשי מקצוע מתחומים שונים, וכמובן גם אתן לכם את המתכון שלי לחיים טובים יותר. שלום וברוכים הבאים לתוכנית הראשונה של מתכון לחיים טובים. במסגרת סדרת מבשלים עם ילדים, אני שמח לארח פה איתי באולפן את אורלי פיינה, דיאטנית קלינית, וביחד נדבר על תזונה מאוזנת לילדים ונכין פיצה עשירה בירקות וקמח קוסמין. שלום אורלי. שלום רון. את בטח מכירה את זה שהילדים אוכלים רק דבר אחד, לא מוכנים לגעת בירקות, לא אוהבים כזה ולא אוהבים את זה. בוודאי. ילדים יכולים להיות מאוד בררנים, וזה סיפור מוכר אצל הרבה משפחות. אז בוא נדבר על תזונה מאוזנת יותר אצל ילדים. איך אנחנו יכולים לגרום לילדים שלנו לאכול קצת יותר בריא ומאוזן? מה אפשר להכניס למנות ואיך לעשות את זה נכון כדי להגדיל את הערך התזונתי של הארוחה? אז בואי נאתגר את הצופים שלנו. רוצים ללמוד לבשל ארוחות מזינות יותר לילדים? ספרו לי על המשפחה שלכם. מה הילדים לא מוכנים, מסרבים לאכול ועד כמה זה משפיע על התזונה המשפחתית? ואולי תוזמנו לאולפן לספר לי כאן על סיפורכם, לבשל איתנו יחד ארוחה משפחתית ולקבל טיפים מאורלי. המשתתפים הנבחרים יזכו בפרס של 2,500 שקלים במתנה. ועכשיו זמן להכין פיצה. מצוין. אז מה אנחנו צריכים? יש לנו כאן ירקות שצלינו, פשוט חתכנו אותם לקוביות, פיזרנו מעל שמן זית וצרבנו אותם בתנור. יש לנו כאן בצק שמרים עם קמח קוסמין. אנחנו נשתמש ברוטב עגבניות לפסטה ולבישול. גבינה צהובה, מוצרלה, זיתים, טיפונת שמן זית, והכי חשוב, יסבי טיבול. אני מתחיל את הכנת הפיצה. יש לי כאן בצק שמרים עם קמח קוסמין. הצופים שלנו בטח תוהים, תזונה נכונה ופיצה, תמוה, אבל כן, גם פיצה אפשר לעשות אותה מזינה ובריאה. איך זה בדיוק הדרך לרתום את אותם ילדים בררנים שלא רוצים לאכול שום דבר. ובדרך כלל כן אוכלים פיצה, דווקא עם פיצה. לעזור, בדיוק. לגמרי, אפשר לשלב בתוך פיצה הרבה דברים. אפילו הבצק עצמו. אמרת, בצק מקמח קוסמין. נכון. בעצם שזה סוג של דגנים מלאים שאנחנו משלבים בתפריק. ועכשיו אני רוצה לעשות את הפיצה בצורה פחות שגרתית. יש לי כאן תבנית שקעים עם ניירות אפייה שנתתי לילדים לחתוך. אנחנו חותכים את הבצק לקוביות, מניחים ככה על נייר, ופשוט דוחפים את זה פנימה לתוך תבנית שקעים. אנחנו מקבלים מין סוג של כוס. נכון. פיצה בצורת כוס, שתכף נמלא את כל הסיפור הזה גם בירקות, גם ברוטב עגבניות לבישול, נוסיף קצת זיתים, וכמובן, איך אפשר בלי? הגבינה. גבינה. אנחנו יודעים שבדרך כלל ארוחה מלאה צריכה איזשהו כלל אצבע שככה יהיה קל לכל הצופים לזכור. חצי ירקות, רבע פחמימות, רצוי דגנים מלאים ורבע חלבון. ויש לנו פה בעצם את הכל. יש לנו את הפחמימות, את הדגנים המלאים עם הקוסמין, יש לנו את הירקות, ופה באמת אפשר לתת לילדים, מהתחלה להגיד להם, בואו, אנחנו עושים פיצה, תגידו איזה ירקות בא לכם לשים. והגבינה שהיא גם חלבון וגם מכילה סידן, שזה מאוד חשוב לגדילה של הילדים. התבנית כבר מוכנה? ועכשיו, אם אפשר כף, אנחנו רוצים למלא ברוטב, רוטב עגבניות, לפסטה ולבישול, שהוא לגמרי מתאים גם לפיצה. רוטב עגבניות, קודם כל אפשר לראות ברשימת המרכיבים שזה מכיל בעיקר עגבניות. כן. וזה עוד דרך בעצם לחשוף את הילדים לטעם של עגבניות, כי יש ילדים שלא אוהבים עגבניות קטריות. כן. גם יש יתרון, עגבניות שהן מבושלות או עוברות איזשהו תהליך עיבוד, הליקופן, שזה חומר שהוא מחזק את מערכת החיסון, יותר פעיל. הבצק כבר בפנים. הוספנו כבר את הרוטב, ועכשיו אני בעד שנשחק עם צבעים. מהירקות. אפשר דרך הירקות להכניס קצת עניין בתוך הפיצות, אפשר כמובן להכין ירקות צלויים כאלה, ולחלופין גם... וגם טריים, ירקות זה עניין. כן. ילדים לא אוהבים ירקות, ותמיד הורים אומרים, ילדים שלי לא אוכלים ירקות וכן אוהבים, ואני לא מצליח לשכנע. אז אחד, אפשר להציע להם, מי רוצה לטעום איך יצא לנו לפני שאנחנו שמים בפיצה, הם יכולים לטעום. לגמרי. אפשר להגיד להם, כל אחד בוחר טור אחד ומחליט איזה צבעים הוא שם של ירקות שהוא רוצה. כן. והרעיון הוא לטעום. זאת אומרת, מה שחשוב זה אחד, לא להכריח, תמיד באווירה נעימה זה מאוד חשוב, ותזכרו שצריך לפעמים לתת לילדים 10 עד 15 פעמים לטעום משהו חדש, עד שהם מוכנים באמת להכניס את זה באופן קבוע לתפריט שלהם. הוספנו ירקות, אפשר להמשיך לקשת זיתים, נכון. בזיתים. ילדים אוהבים זיתים, גם הצורה של הטבעות, זה כן, סוג של משחק. כן, הם מוסיפים משחק. גם מליחות וגם כזה נכון. עניין של צבע וגטם. גבינה? בהחלט. סידן?
סידן, חלבון. חלבון? והרעיון הוא באמת חשיפה לטעמים. עכשיו אפשר לשלב כל מיני סוגים של גבינות, מלוכה, צהובה, כל ילד והטעם שלו ואבא שלו, וגם לחשוף אותם ככה לטעמים מסוגים של גבינות, לספר להם. הכנה משותפת זה גם הזדמנות להקנות ערכים בנושא תזונה. למה ירקות חשובים, מה הם נותנים לנו, למה הגבינה חשובה, איך היא עוזרת לנו בגדילה. וכמובן אפשר להוסיף גם מסבי טיבול טריים. מצוין. בזיליקום, אורגנו, טימין. אנחנו מורחים שמן זית טיפונת ככה בקצוות כדי להפוך אותם לקריספים. ילדים ממש אוהבים את זה. והתנור כבר דולק, ועוד רגע זה ייכנס לתוך התנור, ואנחנו הולכים לקבל פיצה קאפ שילדים פשוט משוגעים על זה. מדהים. טוב, אז מה שנשאר עכשיו זה להכניס את זה לתנור. לגמרי. הפיצה מוכנה. וואו, זה נראה מעולה ומריח מצוין. תודה רבה. עד כאן להפעם. את המתכון הזה תוכלו למצוא במתחם מתכון לחיים טובים המשותף לוויינט, ידיעות אחרונות ואוסם נסטלה. תודה אורלי. תודה לך. ותודה לכם לצופים שלנו, איזה כיף שאתם איתנו. תמשיכו לשמור על תזונה טובה ובריאה שקצת עוזרת לכולנו לחיות חיים טובים יותר. נתראה בפרק הבא. נתראה.